אתה צוחק, קשה לי לא לצחוק איתך. אתה בוכה ולי נשבר הלב ממך. זה אתה שעוזר לי לשכוח הכל ואפילו את עצמי. מביט בך, מביט באושר אמיתי, שבקלות מחזיר אותי אל ילדותי. ממלא את יומי ובלילה, הנסיך של חיי מחייך בחלום. ילד, הלוואי שתמיד תחייך, אלוקים צעדיך ישמור ואותך יברך, אותך ילווה לאן שתלך, ולנצח לא יעזוב אותך. ילד, הלוואי שתמיד תחייך, אלוקים צעדיך ישמור ואותך יברך, אותך ילווה לאן שתלך, לאן שתלך. אתה תמיד יכול עליי להישען, ואם צריך גם את חיי לך אתן. שתגדל לבקש את הצדק וכל החיים תבחר בטוב. ילד, הלוואי שתמיד תחייך, אלוקים צעדיך ישמור ואותך יברך, אותך ילווה לאן שתלך, ולנצח לא יעזוב אותך. ילד, הלוואי שתמיד תחייך, אלוקים צעדיך ישמור ואותך יברך, אותך ילווה לאן שתלך, לאן שתלך. ישראל אח היקר, והנכון, והקיים, והישר, נאמן, והאהוב, והחביב, והנחמד, והנעים, והנורא, והאדיר, והמתוקן, והמקובל, והמקובל? והמקובל. והמקובל. מקובל. מזל טוב למולדתך 30, אל תשכח 30, זה ה-30 החדש. ביי ביי. ילד, הלוואי שתמיד תחייך, אלוקים צעדיך ישמור, ואותך יברך, אותך ילווה לאן שתלך, ולנצח לא יעזוב אותך. ילד, הלוואי שתמיד תחייך, אלוקים צעדיך ישמור ואותך יברך, אותך ילווה לאן שתלך, לאן שתלך. יש אחת שנולדה בשבילי, תמיד האמנתי שאמצא את זו שאהבה נפשי. תמיד חשבתי איך זה להרגיש מאוהב, אילו רק ניחשתי זה מרגיש כמו שאני מרגיש עכשיו. נשבע לך כאן לפני כולם,
רצון אקדש אותך לאשתי. נשבע לך כאן לפני כולם, את ואני זה לעולם, מאחל לנו שנים מאושרות, שנגשים ביחד את כל שלא קיימת, עד שאותך הכרתי, בשבילי את פשוט מושלמת. עכשיו הבנתי, אתה ישראל אחי, חשבתי המון, מה אפשר לאחל לאח שיש לו כבר הכל? שתמשיך לשחק אותה ובגדול. אחי יקר, יחיד ומיוחד, חבר אמת, אח בלב, מנהיג אמיתי, איש של עשייה, יוזמה, מוביל חברתי. די, נו, את בלבלת אותי. אני באמצע הנאום פה. אחי, אל תשכח. 30 זה ה-15 החדש. לסיום, אני אאחל לך, אחי היקר, המון בריאות, הצלחה, שפע, פרנסה טובה, שתהיה נחת כל מכל ילדיך, מכל ילדיך. אוהב המון. בשבילי את פשוט מושלמת. עכשיו הבנתי, אתה אחת בשבילי. סוף סוף מצאתי את זו שבאמת אוהב אותי. נשבע לך כאן לפני כולם, את ואני זה לעולם, אני אוהב אותך יפה שלי, בטבעת זו אקדש אותך לאשתי. בטבעת זו אקדש אותך לאשתי. ישראל, מזל טוב על יום הולדת ה-30 שלך. וואו, 30 זה נשמע כמו ביג דיל, אבל אני מבטיח לך שזה לא כל כך ביג דיל, ואם תמשיך עם החיים היפים שאתה חי ואתה משפחה יפה, הילדים המקסימים, כל הדברים היפים והטובים שאתה אתה עושה את הדברים הכי נכונים, ברוך השם. ברוך השם. מאחלים לך רק אושר ונחת ובריאות והרבה הרבה שמחה, ושרק תצליחו ותראו דברים יפים ושמחים בחיים. אנחנו מאוד אוהבים ומאוד מתגעגעים, והלוואי שיכלנו ללכת להרים לחיים ביחד. וכן, אנחנו מאוד מתגעגעים, אבל בסדר, בהזדמנות אנחנו נתראה בקרוב. בינתיים שיהיה לך רק מזל טוב, רק בשורות טובות, רק דברים טובים. שתמשיך לתת לכולם מסביבך שמחה ונחת, ורק דברים טובים. אוהבים אותך. מדען. שישמור אותך אל ויגשים משאלתך, שתעשה בשביל אחר והוא למענך,
שתיגע בכל כוכב ותטפס על כל שלב, שתישאר צעיר לנצח, שתגדל להיות צודק, שתדע לראות האור ולמצוא את האמת בתוך החושך הגדול, שתמיד תהיה חזק, אל תשחק את המשחק, שתישאר צעיר לנצח. לא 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 לא, שתישאר צעיר לנצח. לא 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 לא, שתישאר צעיר לנצח. שיהיו ידיך עסוקות, צעדיך מהירים, שיהיה ביתך יציב מול רוחות השינויים, שבלבך תהיה שמחה, שישירו את שירך, שתישאר צעיר לנצח, שישמור אותך אל... ישראל אחי היקר, מזל טוב, מזל טוב עד 120, ברכה והצלחה בכל מעשה ידיך, שהשם יצליח את דרכך. כשחנה התקשרה להגיד שיש לי ישראל עם הולדת, שצריך להכין ברכה, אז היא אמרה שאתה בן 30, ואני אמרתי לעצמי, וואו, בן 30 כבר, עזרה בן 30. איך הוא כבר גדל? אבל מצד שני, אתה אומר, איך הוא בן 30? אני דיבר איתו לפני רגע, והוא, אתה מדבר איתו, זה לא כאילו אתה מדבר עם בן אדם בן 30. ישראל עם החוכמה ומה שהוא צבר בשנים האחרונות, יש לו שכל לפחות כמו בן אדם בן 40-45. באמת יפה לראות ישראל שהתקדמת יפה, שאתה בחור כל כך חכם ומבין ונבון ומצליח, שמביא דוגמה לכל המשפחה, איך להיות איש משפחה, איך להיות איש עסקים טוב, איך להיות יהודי טוב. אנחנו מאוד שמחים לראות את זה. כל הכבוד. כנראה כל הסדרות חינוך שאני ואלי העברנו לך שהיית קטן, נשאו פרי. אז אני מאוד שמח בשבילך. תמשיך להיות כזה בחור חיובי ומצליח, שתמשיך לעלות מעלה-מעלה בכל התחומים, בגשמיות, ברוחניות, תמשיך לגדל משפחה לתפארת ביחד עם אשתך חנה. כולנו מאוד גאים בך, אני ואשתי רותי, כל המשפחה המורחבת, בעזרת השם כל עם ישראל יהיה גאה בך. מאוד אוהבים אותך, שלך מזל. תטפס על כל שלב, שתישאר צעיר לנצח. לא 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 לא, שתישאר צעיר לנצח. צודק, שתדע לראות האור ולמצוא את האמת בתוך החושך הגדול, שתמיד תהיה חזק, תשחק את המשחק, שתישאר צעיר לנצח. צעיר לנצח.
שהשמש תעבור עליי ותראה לי שוב את מי שאולי או כלי, כלי רק תפילה וסף שהשמש תעבור עליי ותיקח אותי אל המסע תפילה אסע ישראל חברי יקר צבי ויברך אותו בברכת מזל טוב לרגל יום המתחה 30 איך אומרים במסכת אבות בין 30 לקוח למה דווקא בין 30? בגיל 30 אתה ממוקד מטרה אתה יודע מה אתה רוצה ואתה נותן את כל הכוח בזה ואני מאחל לך בעזרת השם שתתן את הכוח בדברים הטובים וככה אתה, אשתך, בלעדיך תעלו מעלה מעלה הרבה אושר וברכה בעזרת השם בשמחות של הילדים שלך ובחתונות שלהם אוהב אותך אחי, זה סעד שלך ישנם ימים ללא מרגוע במלוא אמצע לנחמה מוכרח אני או לנגוע בשפים באדמה לפסוע באותה הדרך בתוך פריחת הקרקומים ולהיות כל כך אחר ולפרוח ערב הגשמים תשאירו! רק תפילה שוב אל זאת הארץ ואם אפסע שוב בדרכים האם כי קדם יחירוני האנשים והפרחים רק תפילה חדש שהוא כתב לכבוד ההופעה האם אמצא את כל היופי לאבא היקר שלי יום הולדת שמח עד 120 שיהיה לך רק מזל אבא היקר שלי אני אוהבת אותך שהשם ישמור אותך. אתה האבא הכי טוב בעולם. יום הולדת שמח. אני אוהבת אותך המון. תפילה.